תחבורה, תשתיות בכל התחומים החשובים, ולצורך זה אנחנו לקחנו 5 מיליארד שקל בתוכנית חומש, ואנחנו שמים אותם שם. וזה אומר הרבה מאוד, לא רק בתוכנית ל-13 יישובים, אלא למגזר כולו, לצפון, לבדואים בצפון, לבדואים בדרום. יש לי כאן רשימה. אם לא יקריאו לכם את הרשימה הזאת, אז משהו לא בסדר עם קודמיי. שמעתם אותם כאן? כן, אז לא אעלה אתכם, זה דבר חשוב. זה 5 מיליארד שקל שנועדו לתת תשתיות. מה זה תשתיות? זה כדי שנשים ערביות, שאינן משתתפות בשוק העבודה, הם החלק הנמוך ביותר מבחינת ההשתתפות בשוק העבודה בישראל, שהן תוכלנה להגיע לעבודה. וזה אומר מרכזי הכשרה, זה יצירת ביקושים, זה פעולה משותפת עם חברות שהיו כאן, אני מבין, וזה חשוב. זה תחבורה, תחבורה בתוך היישובים. במשך עשרות שנים לא הייתה תחבורה ציבורית בתוך היישובים הערביים, ואנחנו משנים את זה, ובמרץ. אומרים לי שבשנה האחרונה הייתה עלייה של 500% בתחבורה הציבורית.